ואלה שם מתחלק עם כולם. אם לא, אז לא. שימו לב, צדיקים. אתה לוקח את ה-20 שקל. עכשיו, לוקח את ה-20, מקפל לאחד, אפשר להתאמן בבית, מאוד פשוט. שהוא מקפל כסף ראשון כיסופים, שהוא טיפה מקפל את זה. יש רק קטע של משיכה, כי הכל אבל ורעות רוח. הנה כבר מתחיל להוציא, הנה מתחיל להוציא מהכיס. רק רגע, אותו נגמר, איפה נמצא בעצם ה-20 שקל שלו, חבר'ה? למה זה לא מצטער? געת 100 שקל. קח את זה, גם הוא רוצה 200. בואו נבדוק אם זה אמיתי, חבר'ה. אולי זה סתם זיל מזויף. שימו לב אם זה אמיתי, שלא ישגעו אתכם. מאוד מאוד פשוט. שמו את השוטר לידך? מה זה? אתה יודע אם זה אמיתי, אתה מסתכל פה על השטר, עושה חור בשטר. שים לב. עכשיו תבדוק, אם העין במקום, תבדוק. אם אתה רואה שהעין בסדר, אתה יכול להשתמש. עין לא במקום. העין לא במקום, רק ריק, אין שום היא זזה. זהו, עצם את העין. שימו לב, כפית, צדיקים, כפית, שימו לב. שימו לב לכפית, שימו לב בבקשה. אוריה! תיגע, אתה יכול לגעת. אם אני אקבל זרם? לא. אני בטיפה. שלכם מנות?